את זה רבותיי אנשים לא יודעים, וזה המטרה של הארגון הקדוש שומרי ברית קודש שהוקם לפני 15 שנה, שעשינו נדר בקבר של רב אהרון רטה, האדמו"ר משומר אמונים בהר הזיתים, בשעה 12 וחצי בלילה, היו שם, היום זה מסוכן להיכנס שם, בהר הזיתים זה כל שם ערבים, וזה מול ה... זה אחרי הרב יהודה פתאיה, זה איפה שדלק סולטן, צד ימין דלק סולטן, צד שמאל, זה הר הזיתים, למעלה רבי אהרון רטה קבור שם, האדמו"ר משומר אמונים. ואמרנו, אם הקדוש ברוך הוא אתה רוצה שיהיה ארגון שנקרא שומרי ברית קודש, אני אמרתי לו, אני עושה פה נדר בקבר הזה, שאני מוסר את החיים שלי לעם ישראל בדבר הזה. והקדוש ברוך הוא אתם עדי, שמיים וארץ ורבי אהרון רטה. הייתי אברך בכולל, לומד. ארגון, ארגון, מה ארגון? מי חשב על זה? בן אדם שעושה דברים בתמימות, הקדוש ברוך הוא יודע לבדוק בדיוק מה הוא עושה. מי שמה? באמת התחלנו למסור שיעורים בשכונת התקווה, ברחוב האצל, במסעדת יוסי את יוסי, מהספר תרת הקודש. פתאום יצא משם הקונטרס של תרת הקודש, שזה מהזוהר הקדוש. 60 מעלות על שמירת הברית, הדפסנו 4,000 עותקים, התחלנו להוציא את הקונטרס, חילקתי את זה בכל הארץ, התחלתי ללכת לכותל המערבי, לחלק, קברי צדיקים, לחלק, איפה שיש הרצאות של רבנים, הייתי עומד, מחלק אותם. אנשים התחילו להתקשר. הוא אומר, מה, זה ממש חיזק אותנו, התחלנו לשמור על הברית. אמרתי, השתבח שמו, איזה יופי. בואו, נעשה עוד. עכשיו אמרתי, אוקיי, מאיר קונטרס, בואו נעבור להרצאות. עשינו הרצאה של, בהילולה של בבא מאיר, באשקלון, בבקנסת היכל דוד של הרב דניאל שיחיה. אמרתי, בואו נביא מקלט, למה עשה שיעור חד פעמי? בואו נקליט את השיעור, נוציא מזה סידי. עשינו סידי, פסנו כמה אלפים, התחלנו לחלק את זה. בכל המקומות, אנשים מתקשרים, בוא. אתה חייב לבוא לעשות לנו כזה הרצאה, בעיר שלנו. רבותיי, כל הארץ יצא קבם. פתאום אמרנו, רגע, אם אתה כבר עושה שיעור, למה גם במקום? בוא נעשה שיעור גם בלייב, לייב סטרים, נכון? פתאום בשיעור 120, 180 איש בלייב, שומעים שיעור חי. אמרתי, שתבר שמו, בוא נבנה אתר. בכל אתר ואתר, מהאתר, פתאום בפנמה התקשרו אלינו. פתאום בצרפת, פתאום כל העולם, התחלנו להגיע. אמרנו, בוא נעשה את זה בכמה שפות, ומשתבח שמו, אין פורת יוסף, כן ירבה וכן יפרוץ, ככה רבותיי, בלי עין הרע, ברוך השם, ביוטיוב, בוואטסאפים, בספרים, בדיסקים, ככה ארגון רבותיי, משתבח שמו מגיע לכל מקום. זה הזכות הגדולה ביותר של הארגון, להציל את ידידות שהריתנו, כל אחינו בית ישראל, מאבון פגם הברית, מאבון זרע לבטלה, מאבון ביות אסורות, כעיקר מתן תורה עכשיו בחג השבועות, מה הוא תלוי? איך אתה מקיים את הברית מילה? אם אתה שומר על הגדר ערווה שלך, על הקדושה שלך, אם אתה שומר על הקדושה שלך ועל הערווה, אתה ראוי לקבל את התורה הקדושה, כי זה ההסכם שעשינו עם הקדוש ברוך הוא. ואם לא, פה תהיה קבורתכם. זה עיקר התורה. עיקר התורה זה הברית מילה ממש, כמו שזוהר הקדוש אומר.